כבר יותר משלוש שנים עובדים חזק מאוד ובליווי די צמוד של פורום בוחרים בחיים של המשפחות השכולות. לנו זה מאוד חשוב לסייע להם. זה התאגדות של משפחות שכולות שהחליטו לקחת על עצמם את, את המאבק כדי שלא יהיו יותר משפחות שכולות בכלל. הם עושות את זה על ידי קידום של חבילת הרתעה, את הצורך בחבילת הרתעה, גירוש משפחות של מחבלים לעזה, זכויות של מחבלים בבתי כלא. החבר'ה היחידים שבאו ועזרו לנו מההתחלה לדעת מתי יש ערעור על הריסת הבית של המחבל שלנו, מתי יש דיונים, שעזרו לנו להגיע לתקשורת בהתחלה ודברים כאלה, זה היה רק החבר'ה, אם תרצו.